מה שאנחנו רואים פה זה אימון של נבחרת אנגליה ברוגבי. בתקופה שהייתי שם ב-2004, היו מצלמים את האימונים באופן קבוע. אני עומד פה מתחת לשלט עם ה-CTC, עוד מעט תוכלו, אפשר יהיה לראות את זה. זה אימון שאני ביקשתי את הצילומים שלו כיוון שהוא היה בתחום של משהו שהתבקשתי לטפל בו בנבחרת, בנושא של הרק. אפשר לראות אותי פה על יד העמוד השמאלי, מתחיל ללכת לכיוון העמוד הימני, לבוש בבגדים שקיבלתי מהנבחרת. עכשיו מסתיר אותי שם לורנס דלליו, שהיה הקפטן של הנבחרת. האימון היה במלון מאוד מאוד מפואר שנקרא פני היל, שבנה מגרש מיוחד בשביל הנבחרת, ורק כדי שהם יתאמנו שם. שם חדרים מאוד מפוארים, ואני הייתי שם 4 שבועות במסגרת העבודה שלי עם הנבחרת. הייתי צופה בכל האימונים שלהם, משתתף פעיל בכל הפעילויות של הנבחרת. ופה זה דוגמה, זה כמה דקות מתוך אימון שהם היו עושים פעמיים ביום לפחות. עכשיו אני הולך מהעמוד הימני לכיוון העמוד השמאלי, עוקב אחרי איפה הכדור נמצא. מה שרואים מאחורה את המכבשים האלה, מכבשים ששימשו את השחקנים להתאמן על דחיפות, במה שנקרא סקראם. וזה די משעמם וחוזר על עצמו למי שלא ממש מבין ברוגבי, וגם למי שמבין בסך הכל אימונים. מי שמכיר קצת את השחקנים של הנבחרת, קצת יותר מעניין. כל מי שרואים שם בצד זה רק הצוות שעבד עם הנבחרת, שהיה צוות ענקי של 10-15 מאמנים ואנשי מקצוע, שבעצם עמדו כל הזמן, הם התחו כל שחקן, והיו כל יום דיונים ארוכים מאוד על ההכנה. כל שבוע כזה שבו הייתי היה בעצם הכנה לאחד המשחקים בטורניר של ה-Six Nations. נמשיך. אני עומד שם על יד העמוד, מחכה לאקשן, ידיים בכיסים. האיש עם הידיים השלובות מאחור בצד ימין זה קלייב וודוורד, המאמן הראשי של הנבחרת. מי שהולך שם באדום, מאמן ההתקפה, שהוא מאמן נבחרת סקוטלנד. וחוזר חלילה.